ערב טוב לכולם. אם ירצה השם, נדבר על פרשת בשלח, שזו, אני חושב, הפרשה שעוסקת ישירות ומתעמתת עם האדם בנושא האמונה. לבחון עד כמה האדם מאמין בקדוש ברוך הוא. זו פרשה שכל כולה אמונה, היא עוסקת ביציאת מצרים, בקריאת ים סוף, בזה שלא היה מים לבני ישראל לשתות, במן שירד מן השמיים, עוד פעם במים, ובמלחמת עמלק לבסוף. אני אנסה לדבר על החוט המקשר בין כל האירועים הללו. החוט המקשר הוא הבעיות באמונה שאנחנו נתקלים בהם בחיי היומיום. כולנו אומרים שאנחנו מאמינים בשם, וזה ברור שאנחנו מאמינים. ואין יהודי שלא מאמין בשם. אין דבר כזה יהודי שלא מאמין בשם. בוודאי לא בארץ ישראל. גם אם אדם יגיד לך אני אתאיסט, הוא בוודאי מאמין בשם יתברך, כי אחרת לא היה לו מלחפש כאן. להיכנס פה ולגור כאן עם כל הקשיים, ועם הבעיות הביטחוניות, וכו' וכו' וכו'. בוודאי שכולנו מאמינים, ולא סתם מאמינים, מאמינים בני מאמינים. אבל לכולנו יש את אותם שאלות יומיומיות בנושא אמונה, ואנחנו נראה איך מתגברים על כל הקשיים באמונה, ואיך מתחזקים באמונה. ונבין שבעצם רוב ככל הבעיות שאופפות אותנו, נובעות מחוסר אמונה. נפתח בזה שהזוהר שואל שאלה מאוד מעניינת. איך ייתכן שפרו, אחרי כל כך הרבה מכות, 10 המכות, שהמכה העשירית קשה מכולן, קרוב ל-40% מהאוכלוסייה המצרית מתו במכת בכורות. למה? בואו נחשוב, משפחה מצרית ממוצעת, זה משפחה של בת 4 נפשות, הורים, אבא ואמא ושני ילדים, בממוצע. ילד אחד הולך במכת בכורות, לא משנה זכר או נקבה, גם נקבות בכורות מתו, ולכן שולחן ערוך מביא דעה שבתענית בכורות גם נקבות צריכות להתענות. אז גם נקבות מתו, זאת אומרת 25% מהאוכלוסייה בוודאות. עכשיו בואו נוסיף לזה את המשפחות שהאבא או אמא גם בכורים. ולפעמים גם אבא וגם אמא בכורים, ויש להם ילד אחד בכור, אז כל המשפחה עבדה במכת בכורות. זה מה שעושה לנו ממוצע של 35-40% מכלל האוכלוסייה המצרית. זה נוראי. איך אחרי מכה כזו קשה, פרעה הולך לרדוף אחרי בני ישראל? הוא השתגע. צריך להיות באמת קמיקז כדי לעשות דבר כזה. הרי אתה ראית את חוסנו ואת עוצמתו ואת גבורתו של אותו אל גדול, הגיבור, שהכה בו 10 מכות. מה זה? מה השיגעון הזה? צריך להיות משוגע כדי לעשות דבר כזה. אז בואו נראה גם עוד דבר מאוד מעניין. כתוב, ויהי בשלח פרעה את העם. הפרשה פותחת במילת ויהי. ויהי, הסברנו כבר כמה פעמים בשיעורים, זה תמיד לשון שמורה על העצב. איזה עצב? אין לך שמחה גדולה מזו. העם יצא ממצרים אחרי 210 שנות שהות במצרים, 86 שנות עבודת פרך, קשות מאוד. ויהי, והיה. הוא בשלח פרעה את העם. מה זה ויהי? ויהי זה לשון של העצב. פה מתחילה הבעיה של עם ישראל, וויהי בשלח פרעה את העם. ונראה תכף. בואו נסתכל בפסוקים, נתבונן בפסוקים ותראו דברים שבמבט שטחי אנחנו לא מסתכלים עליהם. ויהי בשלח פרעה את העם. כמה זמן ממצרים
עד ארץ ישראל ברגל. יש בערך 400 קילומטר, קצת יותר, מקהיר עד לאלת. אבל בעצם לא צריך להגיע לאלת. אנחנו צריכים להגיע מקהיר, איפה שבני ישראל היו נמצאים, עד לאן? לעזה. מקהיר אנחנו לוקחים קו ישר, אנחנו מגיעים לאל עריש, אחרי אל עריש, רפיח, אחרי רפיח, עזה, נכנסים לארץ ישראל, שזה ארץ פלישתים. הפלישתים האלה הם מושבות, שהיו לאורך כל קו החוף. החל מעזה, אשקלון עיר פלישתית, אשדוד עיר פלישתית, הפלישתים הגיעו עד בת ים. בת ים יפו. והיה להם עוד כמה מושבות בארץ ישראל, כמו קריית גת, כמו לחיש, כמו עקרון, כמו בית שמש. זה היו מושבות פלישתיות. זה היה החזות של הפלישתים בארץ ישראל. מעידה לנו התורה שהקדוש ברוך הוא לא רצה להוליך את בני ישראל לארץ ישראל דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא. ארץ פלישתים קרובה למצרים. זה גבולי. עזה קרובה לרפיח. כן? למה? כי אמר אלוהים. יש פה בעיה. פן ינחם העם. מה זה ינחם? יחזור בו. בראותה מלחמה ושבו מצרימה. עם ישראל, עם כל הניסים של יציאת מצרים, יראו מלחמה, יראו שזה קשה, יראו שזה מסובך, יראו שזה מאיים, ושבו מצרימה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? ויסב אלוהים, אלוהים מסבב אותם, את העם דרך המדבר, ים סוף. לוקח אותם ועושה סיבור, אם אנחנו מסתכלים, מקהיר, אז לא הייתה תעלת סואץ, כן? לא הייתה התעלה, הולכים בצורה אחרת לגמרי. הם יגיעו, יסובבו בעצם את סיני מלמטה הדרך מצרים, יגיעו לנקודת ים סוף, כן? ים סוף זה למטה, ומשם בעצם הם אמורים לחצות בחזרה, ולהיכנס לסיני, ולהסתובב בסיני, להסתובב 40 שנה בסיני, להגיע בסוף לנקודה של עציון גבר ליד אילת, לחצות לכיוון ירדן, להמשיך את המסע בירדן, מרים מתה למטה, אהרון מת יותר למעלה בהור ההר, שזה ליד פטרה, המשיכו לעלות הלאה, משה רבנו מת בהר נבו, ליד עמן, ועם ישראל חצו ונכנסו מול יריחו. זה הסיבוב. עכשיו אנחנו יודעים, עם ישראל נשארו במדבר 40 שנה בגלל חטא המרגלים. אבל חטא המרגלים, מתי קרה חטא המרגלים? שנה אחרי זה, פחות. יש ויכוח, מתי משה רבנו שלח מרגלים לטור את הארץ? זה בוודאות 150 יום. השאלה העיקרית שנשאלת, שכולנו צריכים לשאול, זה למה ב-150 יום לא הלכו לארץ ישראל? כמה זמן לוקח ממצרים לארץ ישראל? רש"י אומר לנו, 11 יום. עם הילדים, עם כל הטף, גם אם נצעד ביום עם הילדים, אדם יכול לצעוד ביום עם שעות מנוחה, עם השעות שינה בלילה, יכול לצעוד קרוב ל-40 קילומטר ביום, גם ילד. כן? אדם בתוך העיר עושה הליכה, כן? מתחילת רחוב אחוזה עד לפארק רעננה, זה 3 קילומטר ומשהו, ואתה עושה את זה ב-40 דקות, 45 דקות בהליכה, לא בריצה. אז ביום, נגיד עם ילדים, יש גם חמורים, רוכבים עליהם, יש זה. אפשר לעשות 35-40 קילומטר ביום. אז 10-11 יום מגיעים לארץ ישראל, זה לא סיפור. למה ב-150 יום הללו נשארו במדבר? אז לא הייתה מחשבה שישארו במדבר 40 שנה, זה הרי זה עונש. זה השאלה ש... התורה רצתה להסביר שלא לא תשאל את השאלה הזאת, אז אמרה, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא. כי אמר אלוהים, העם עדיין לא מוכן, הוא לא מוכן עדיין להיכנס לארץ ישראל, ואין ינחם העם בראות המלחמה, ושבו מצרים, הם ירצו לשוב. זאת אומרת שאין להם אמונה. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, זה מסביר למה התורה פותחת את פרשת בשלח בויהי, לשון העצבות, אין לעם ישראל מספיק אמונה. הם אומרים לעצמם,
למה בכלל צריך לעזוב את מצרים? אנחנו מדברים מצרית, ראותה, יש לנו פופולים, יש לנו בשר, יש לנו לברק מהנילוס, יש לנו פירות וירקות איכותיים, יש לנו שמש, יש לנו כותנה, בגדים להתלבש. מה נלך לארץ ישראל עכשיו? מצרים היא מדינה עשירה, זהו. המצרים נתנו לנו שוויון זכויות, זה כמו האפריקנים באמריקה, ביפשת אמריקה, הדוד תום, אוהל הדוד תום, עשה את מה שעשה. ג'ורג' וושינגטון אמר לשחרר את העבדים, זהו, זה מספיק, מה צריך ללכת? נשאר פה במצרים. איזה קשר יש לנו בכלל עם ארץ ישראל? 210 שנים עברו. זה לא שאבותינו היו בארץ ישראל אלפי שנים. זה שהיה כולה אברהם אבינו הגיע לארץ ישראל. יצחק, יעקב כבר הלך למצרים. כמה זמן זה? מאז בוא אברהם לארץ ישראל עד שיעקב עזב את ארץ ישראל? לא הרבה. לא הרבה. בסך הכל היו בארץ ישראל פחות ממה שהיו במצרים. כן? אם מונים מגירת וברית בין הבתרים, אז אנחנו מגיעים ל-400 שנה. היו במצרים 210, אז היו 190 שנה בארץ ישראל, האבות, כולם. במצרים כבר היו יותר זמן. אז למה לחזור לארץ ישראל, אומרים לעצמם היהודים? בגלל הסיבה הזו, הרבה מן היהודים בכלל לא רצו לחזור לארץ ישראל. מתו במכת חושך. סרבו הרבה מהעם לצאת ממצרים. אז גם כשיוצאים ממצרים הם לא מאמינים, הם לא חפצים, הם לא משתוקקים להגיע לארץ ישראל כפי שנראה בפסוקים אחר כך. זו הסיבה שהקדוש ברוך הוא אומר, הם עדיין לא מוכנים, הם לא משתוקקים לארץ הזו. אני אביא אותם, יראו מלחמה, מניעה הכי קטנה שתהיה להם, יחזרו למצרים. זאת הסיבה של 150 יום הראשונים שהם לא נכנסו לארץ ישראל, כי באמת לא היו מוכנים. רגע, 40 שנה זה אחרי זה בא מהמרגלים. אז עם המרגלים הם ממש לא הסכימו. כשאמרו להם, זה ארץ אוכלת יושביה, הם התמרדו. אמרו, למה מצאת אותנו ממצרים? אז נהנשו, נשארו במדבר. בסדר? אומר רבי צדוק, הכהן מלובלין, השטן, היצר הרע, כשהוא בא להזיק לאדם, הוא דומה ליתוש. יתוש, תראו יתוש, שהולך על העץ פרי. יש פירות שגדלים מעצים, רואים שיש פירות שמרכיבים על העץ, נרכבים. איך הם נרכבים? מגיע יתוש, מתחיל להסתובב עליהם, עושה סיור על הפרי, הוא מסתובב, מסתובב, הוא מחפש נקודת תורפה בפרי, שהוא יכול משם לאכול מהפרי ולפגוע בפרי. כשהוא מוצא את הנקודה הזו, משם הוא פוגע בפרי. אם הפרי הוא סגור לחלוטין והוא חזק, לא יכול להיות שהוא ירכב. הפירות שנשארים על העץ הם הפירות החזקים בדרך כלל, נקיים שהוא לא הצליח לפגוע בהם. התומעה, כוח התומעה, גם התומעה צריכה לאכול. ממה התומעה ניזונת? מהחולשה של הקדושה. כשהיא רואה מקום קדוש חלש, היא נאחזת בו בכל הכוח. פרעו התעורר אצלו כל הכעסים שלו, האמוציות שלו, אחרי שהוא ראה שעם ישראל הם בחוסר אמונה. ועכשיו נראה תכף. עכשיו אתם שואלים שאלה מעניינת, תגידו, רגע, פרעו, טיפש, קיבל 10 מכות, למה הוא רודף אחריהם? נמשיך. ויסעו מסוכות, ויחנו באתם בקצה המדבר. הקדוש ברוך הוא לא מביא אותם ישר לארץ ישראל, מסובב אותם. הסיבוב הזה הוא גם כי הם לא מוכנים נפשית, ואין להם אמונה מספיק חזקה, אבל זה גם להשיח את דעתו של פרעה. והשם הולך לפניהם יומם בעמוד ענן, להנחותם הדרך, ולילה בעמוד אש להעיר להם ללכת יומם ולילה. לא ימיש עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפניהם. עכשיו הקדוש ברוך הוא בא ומוליך את עם ישראל, שם אותם, איפה? מול העבודה זרה היחידה שלא נחרבה במכת בכורות. אנחנו אומרים בהגדה של פסח, בהם ובאלוהיהם עשה שפטים. זה פסוק בתורה. הקדוש ברוך הוא העיקה לא רק את הבכורות של מצרים, גם את האלילים שלהם. יש אחד שנשאר לרפואה. מי זה? פי אחרות. בני בעל צפון, אומר לנו רש"י, הוא נשאר מכל אלוהי מצרים,
כדי להטעות את המצרים שיאמרו, קשה יראתם. האליל שלנו חזק. אלוהי ישראל לא הצליח להכניע אותו. ניחו, אומר הקדוש ברוך הוא, מולו, תחנו על הים. ואמר פרעה על בני ישראל, מה הוא אומר עליהם? נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. פרעה אומר, הקדוש ברוך הוא, יש לו כוח להוציא אותם ממצרים, אבל אין לו כוח להסתדר איתם בדרך. אין לו כוח להאכיל 2.5 מיליון איש במדבר. הוא הסתבך כבר, הוא עצמו הסתבך, הרי הוא היה צריך ללכת מקהיר לכיוון אל אריש, ומי אל אריש? לרפיח, ומרפיח לעזה. למה הוא לקח אותם למדבר סיני? כי נראה שהאלוהים שלהם מתבלבל. הנה תראה, עכשיו איפה הם נמצאים? הוא קיבל אינפורמציה. השבק המצרי אמר לו, הם נמצאים מול בעל צפון, או מול האליל הזה שנשאר שלא נהרס, אני יוצא עכשיו, אני אחזיר אותם. זהו זה, עכשיו זאת העוצמה שלי. כן. עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא עושה את כל זה? כדי פרעה, כשהוא זרק את עם ישראל, את ילדי ישראל, זרק אותם לנילוס, פרעה היה מאוד חכם. הוא ידע שיש הקדוש ברוך הוא. הוא זכר מה קרה לסבא שלו. פרעה הראשון עם שרה אמנו. כששרה ירדה למצרים עם אברהם אבינו שהיה רעב, פרעה חמד אותה. ראה אישה יפהפייה, ואתה לקחת אותה, לשאת אותה לאישה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? והיא נגע את בית פרעה. הקדוש ברוך הוא הביא עליהם נגעים, מחלות. ואז פרעה חש במידה כנגד מידה, רצית אותה בגלל היופי, תאבד אתה את כל היופי שלך עם הנגעים. שחרר אותה, שלח אותה. נתן לאברהם, ולאברהם מטיב בעבורה, נתן לו מתנות. בבית פרעה ידעו שהקדוש ברוך הוא מעניש מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא נותן לרשע רע כרשעתו, לפי הרשעה שלו. מה אמר פרעה? לפני שהוא הלך להתנקם בילדים של עם ישראל, אמר לחכמים שלו, תמצאו לי משהו שהקדוש ברוך הוא לא יכול להחזיר לי במידה כנגד מידה. חשבו כל האכזרים שהיו אצלו, אמרו לו, תשמע, אם תזרוק את הילדים היהודיים לנילוס, הקדוש ברוך הוא לא יכול להעניש אותך במים. למה? הנילוס זה המקור של המזון של כל היבשת. להציף את מצרים בנילוס הוא לא יכול להציף, כי הוא נשבע לנוח שהוא לא יביא מבול והוא לא יציף עוד את הארץ. והיות ואתם נותנים מזון לכל אסיה, לא ייתכן שהוא יציף. במים אין לו ברירה, הוא לא יכול לעשות כלום. פרעה מבסוט, נותן מיד צו כל הבן הילוד, היאור את השליחו. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה צודק, אני נשבעתי. מה אני נשבעתי? שלא אביא מים על האדמה. אני לא אביא מים על מצרים, אבל אני אביא אותך לתוך המים. פרעה וכל חילו רדפו אחרי בני ישראל. הגיעו עד לים סוף, שזה, הם הבינו, למה הם רדפו אחרי בני ישראל? כי הם ראו את המתבלבלים. אז הם אמרו, זהו, האלוקים זנח אותם. ואז פרעה ירד לים, ושם הוא יטבע. עכשיו בואו נחזור לבני ישראל. אותנו לא מעניין פרעה, מעניין אותנו עם ישראל. עם ישראל מגיעים, מול בעל צפון, ניחו תחנו על הים. מה זה על הים? מול הים. אי אפשר לחנות על המים. כן? כמו שראינו, בתנך המילה על זה ליד. כמו שכתוב בחלום של פרעה, על היאור. אני עומד על היאור. מה זה על היאור? הוא לא היה על המים. ליד היאור. כן? אז הוא אומר, טוב, עם ישראל מגיעים פתאום, אחרי 3 ימים, מה זאת עשינו? כי שילחנו את ישראל מעובדנו, המצרים. יוצאים, חושבים אחרי בני ישראל. פרעה מגיע, עם החיילים שלו, ועם ישראל רואים את הסוסים, את העשן, את האבק שעולה מהכרכרות שלהם, המרכבות.
את כל החיילים, את השעון, את הרעש, כולם חמושים עם, עם כלי מלחמה. והם באים בפניקה למשה רבנו. צועקים, עכשיו בואו נראה. וירדפו מצרים אחריהם, וישיגו אותם חונים על הים, כל סוס רכב פרעה ופרשיו, וחילו על פי אחרות לפני בעל צפון. פרעה נמצא שם. ופרעה הקריב, עם ישראל כבר אין לו לאן לברוח. לא יכול ללכת. למה? יש את הים. פרעה מגיע מאחור. יש צד ימין, צד שמאל, והים מקדימה. צד אחד מדבר. צד שני חיות רעות. וממול זה הים, מאחור מצרים. עם ישראל נחלקו לארבעה חלקים. קט אחת, מהר הולכים לנשים שלהם, מבקשים בדים בצבע לבן. מרימים דגלים לבנים, נכנעים. קט שנייה, רוצים להתאבד. קט שלישית אומרים, אם כבר נמות, תמות נפשי עם מצרים. קט רביעית מתפללים לקדוש ברוך. מאוד מבולבלים. מתוך כל הבלגן הזה, באים למשה רבנו, משלחות משלחות מכל השבטים, המשפחות, בני דודים שלו באים אליו, אומרים לו, משה, אתה חפרת לנו, צלחו לי על הביטוי, חפרת לנו במצרים, שנצא. יש לך תוכנית בכלל? למה הבאת אותנו לכאן? למה הבאת אותנו לים סוף? למה לא הלכת דרך רפיח? למה לא הלכת דרך אל האריש? התבלבלת. והם ממשיכים. תגיד משה, לאיזה הרפתקה הכנסת אותנו? אני בלי אין קברים במצרים? לקחתנו למות במדבר? מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים? לא היינו צריכים לצאת לשמוע לך. אוי ואבוי לנו ששמענו לך. איזה טיפשים היינו. הלו זה הדבר, הלו זה הדבר אשר דיברנו אליך במצרים למור, חדל ממנו, עזוב אותנו, ונעבדה את מצרים. אנחנו מעדיפים לעבוד את מצרים, כי טוב לנו לעבוד את מצרים ממותנו במדבר, יותר טוב. מילים קשות. הם מטילים דופי במשה, בשליחות שלו. הם אומרים שהוא בעצם שיקר אותם. והם אומרים, חבל בכלל ששמענו לך, שנכנסנו להרפתקה הזאת, לא היינו צריכים לעשרת המכות. בתור עבדים היינו נוסעים ונותנים עם פרעה, הם שחרר אותנו, הם נתן לנו מעמד בסוף. לא היינו צריכים לצאת ממצרים. חדל. משה, מה הוא אומר להם? אל תיראו. התייצבו וראו את ישועת השם. תראו את הישועה של הקדוש ברוך הוא. אתם רואים עכשיו את מצרים? כי ראיתם את מצרים היום, כן? לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. למה הוא אומר את זה? זה לא היה ברור קודם? לא. הם אמרו לו, אתה על דעת עצמך בכלל לקחת אותם. מי זה השם? אומר להם, משה, כל מה שעשיתי היה על פי השם. השם לא יגיד לי להוציא אתכם כדי להרוג אתכם. מה אתם חושבים? שהקדוש ברוך הוא יגיד לי להוציא אתכם כדי שתמותו? בוודאי שהוא יעשה לכם ניסים. אני לא, אני הערב ואני אחראי שהקדוש ברוך הוא יציל אתכם. ואז מתבצע הפלא הגדול ביותר עלי אדמות מאז בריאת העולם. קריעת ים סוף. איפה ראינו שים הופך להיות יבשה? והמים עולים לגובה, בפרקי אבות כתוב, 10 ניסים נעשו לאבותינו על ים סוף. הרמב״ם בפירוש המשניות, מונה אותם אחד לאחד. גם בספר אבות דרבי נתן, שזה פירוש של פרקי אבות מזמן התנאים, רבי נתן כתב, כתב את כל הניסים שנעשו על הים. המים קפאו, נעשו כמו לבנים, שקופים, גובה של קילומטרים. האדמה יבשה. כדי שהילדים לא ייכנסו לפאניקה, שירגישו כאילו הם נמצאים בדיסני, יצאו להם כל מיני עצי פרי, ו...
וזה היה פלא פלאות. והקדוש ברוך הוא העיר באור אדיר עד תחתית המים, עד שאפילו ילדים קטנים אמרו, זה אלי וענווהו, הנה אלוהים. אלוהי אביו, זכו לגילויים אדירים, אדירים. לא היה גילוי אלוהות כזה מבריאת העולם. מתן תורה משתווה לזה. אבל שם זה הייתה חוויה כזאת אדירה, נעימה, יציאת מצרים יצאנו. עם כל המים שקפאו, לא היה קר. הם נמצאים בתחתית הים, שתבינו. הם יורדים 400-500 מטר בתוך הים, למטה, זה, הרי זה עמק במים, כן? זה לא מים, כשבן אדם הולך, נכנס לחוף הים, הוא הולך כמה מטרים, הוא צועד, פתאום יש עומק כבר, והים יורד, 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 ונהיה עמוק, יש כמו ערים, וגבעות, ובקעות, והם הכל ישר, יבשה, יבש. טוב, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי, דבר אל בני ישראל וישראל, ואתה ארם את מתך, כן? וישא מלאך האלוהים מלפניהם, ויעמוד מאחריהם. המצרים כבר מתחילים לירות, חיצים, לפידים, אז בתקופות של אז, היה הטילים שהיה להם. ועמוד הענן סופג את כל המעלומות, את האבנים שהם זורקים, את החיצים, את הדבר. סופג הכל. סטרילי לחלוטין. עם ישראל יורד למים. לא נעריך פה בסיפורים הנפלאים של הניסים שהיו בקריאת ים סוף. כל שבט ירד בפני עצמו להרגיש ביטחון. עכשיו קריאת ים סוף היא לא ישרה, זה בסיבוב, הם מסתובבו בעצם. נגיע לזה. הם מסתובבים, עכשיו הם יורדים, יורדים. ופתאום, כשנכנס היהודי האחרון למים, הם חושבים שכבר, הופ, הקדוש ברוך הוא יסגור, אבל הקדוש ברוך הוא לא סוגר. ואז היהודי האחרון מסתובב, והוא רואה, 200 מטר אחריו נכנס מצרי לתוך הים. והוא מתחיל לצרוח צרחות אימים. חבר'ה, זה לא משה רבנו שקרא את הים, זה המצרים. הם הולכים להטביע אותנו. יש פאניקה אדירה. אחרי כל הנס האדיר הזה, בתוך הים. והם מסתובבים והם נבוכים, והם שבר, תצאו, תצאו. הרי תבינו שכבר לפני שנכנסו למים, היה פחד. תחשוב שאתה לוקח ילד קטן, ניתן לכם דוגמה. קח ילד, שים אותו בבריכה 3.60 מטר, הוא לא ידע לשחות, תגיד לו, תקפוץ, תקפוץ. מה פתאום? תחשוב, פה בן אדם נכנס פה למים, לים. הוא פוחד, אולי זה ייפול עליו, הוא ייגמר. כבר היה סיפור שלם כדי שיכנסו. 10 ניסיונות היה גם על הים, וצריך רק להפיק קצת הראש כדי לקרוא את הפסוקים, לחשוב, לא לקרוא את זה במרוצה. הם נכנסים, ואז הם אומרים, אולי זה המצרים, והם רואים עוד מצרי נכנס, ועוד מצרי, ועוד מצרי. בינתיים, אלה שמצליחים לברוח, יוצאים החוצה בפניקה, יוצאים, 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 יוצאים. וכל המצרים נכנסים, אחד אחרי נכנסים, עם הסוסים, עם המרכבות, עם הקרקרות. גם משה, הוא לא יודע מה לעשות. הוא לא יודע, הוא לא קיבל שום פקודה, שום דבר. יוצא היהודי האחרון מהים, נכנס המצרי האחרון למים. עכשיו, המצרי הראשון הוא 200 מטר כדי לצאת אחריהם. שתבינו, הוא 200 מטר, הם בפניקה, תוך 5 דקות הם מגיעים. והם צועקים. ואז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, כולם עלו? כן. תסתובב, ואז כל המים מכסים אותם. עם ישראל משתגע. עכשיו גם עם ישראל הם פוחדים. הם ראו את המצרים ירדו למים. מה הם אומרים? יש תעלה סמויה. המצרים יצאו לנו מעוד מקום אחר. היי, תפסיקו. השתגעתם? כן, אנחנו לא מאמינים. משה רבנו צועק לשם, ריבונו של עולם, תראה להם שהמצרים מתו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר לים, לשר של הים, תפלוט את כל המצרים החוצה. ואז הם נפלטים עם כל הרכוש שלהם. הם יצאו עם הרבה זהב ממצרים. פרעה נתן לכל החיילים שלו זהב, אוצרות. אומר להם, כשתחזור למצרים, תקבלו פי 2. בינתיים הם הלכו כולם עם זהב. ואז עם ישראל בוזזים, ביזת הים.
וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. לא רק זה, יש שם ניסים ונפלאות. יש מדרש מאוד מעניין. כתוב עוזי, ואז ישר משה, עוזי וזמרת יה, ויהי לי לישוע. מי זה עוזי וזמרת יה? יש בפשט, אפשר להסביר, אבל זה קשה. אומר המדרש, משה רבנו רואה את כל עם ישראל מתלהבים, לוקחים שרשרות זהב, תעלומים, טבעות, זה... הוא רואה בתוך כל העמולה, אישה יושבת, קורעת את בגדיה, ובוכה. אמר לה משה, מה קרה לך, תאספי? אומרת לו, אני רואה את המצרי, שזרק את הילדים שלי, היה לי שני ילדים, בן ובת, עוזי וזמרת יה. היה לי בן שקראו לו עוזי, עוז, ובת שקראו לה זמרת יה, שם יפה, זמרת יה. והוא הרג אותם, וזה זה הוא, זה הוא. זה היה השכן שלי. אני רואה אותו איך אני לא אוהב, כן, נזכרת בילדים. לא מסוגלת לעשות שום דבר. משה אומר, ריבונו של עולם, תחוס על האומללה הזאת. פתאום היא מוצאת את שני הילדים של החיים למולה. עוזי וזמרת יה, ויהי לי לישועה. מעלילים את הקדוש ברוך הוא, כל עם ישראל מתלהב. וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. וירא ישראל את היד הגדולה, אשר עשה אדוני במצרים. ויראו העם את אדוני, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. הם הגיעו כבר לדרגה. עכשיו מאמינים. רבנו בחיה, מביא בשם רבנו חננאל, שיהודי צריך שיהיה לו ארבעה יסודות באמונה. ארבעה יסודות שבעצם הם מתמצטים את כל היסודות. יש לנו 13 יסודות של האמונה, שאומר הרמב״ם, 13 עיקרים של האמונה, אבל הם כלולים בארבעה יסודות הללו. הראשון, שיש הקדוש ברוך הוא בעולם ושהוא מצוי ומשגיח. השני, שיש לקדוש ברוך הוא נביאים בעולם, שהם עושים את רצונו והם מודיעים לבני האדם מה התפקיד שלהם בעולם. שהקדוש ברוך הוא שולח אנשים, כן, לומר לנו איך צריך להתנהג. זה לא שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ומה תחיו כמו ג'ונגל. לא. וזה משה. השלישי, זה שהקדוש ברוך הוא יעד ורוצה לגאול את עם ישראל. והרביעי, ושיש עולם הבא. והרביעי זה שיש משיח. זה עיקרי יסודות האמונה. עם ישראל, לפני יציאת מצרים, לא מאמינים בכלום. אם אחרי כל הניסים מתחילים להבין שיש השם. מתי זה בא לידי ביטוי? ביציאת מצרים. לכן אנחנו רואים, ויאמינו בשם. למה הם לא האמינו בעשרת המכות? בעשרת המכות הם האמינו בשם. לא האמינו במשה עבדו. לא האמינו שיש גן עדן. לא האמינו שיש גאולה. כשקרה יציאת מצרים, כל ארבעה יסודות הללו הוכחו כאמיתיים. ראו שיש השם. ראו שיש נביא, שכל הדיבורים שלו אמיתיים. ראו את הכוח שהשם נותן ביד בן תמותה, כדי לעזור לעמו. ראו שיש גן עדן. למה? כי הקדוש ברוך הוא פתח להם את שערי השמיים, עד שאמרו, זה לי ואין לו, זה האל. אז יש עולם הבא. והאמינו בגאולה. רק אז, ויראו, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, וירא ישראל את היד הגדולה, אז ויאמינו. בסדר? זה אמונה. נמשיך. לא ניכנס לתיאורים של יציאת מצרים, אפשר לדבר כל הלילה על יציאת מצרים. שלושה ימים אחרי יציאת מצרים, יציאת מצרים הראה ביום שביעי של פסח. כן? בליל הסדר. זה פרשת בו. שביעי של פסח זה פרשת בשלח. ליל הסדר יצאו ממצרים, שלושה ימים הלכו, שלושה ימים פרעה החליט שהוא רודף אחריהם, רודף אחריהם שלושה ימים, זה יום שישי, שביעי, הם נמצאים אחד מול השני, הולכים לאט לאט, ובשביעי, בחצות, חצות לילה, כזו בחוקות, באמצע הלילה, קורא את הים, הולכים כל הלילה בתוך המים, 600 אלף, עולים לקראת השחר, עמוד השחר, כזו בחוקות, אומר, תשיב את הים לאתנו. שלושה ימים אחרי כל הסיפור הזה, של ויאמינו בשם ובמשה עבדו. מרים הנביאה, רוקדת, שרה, צריך לדבר על זה, גם שיעור בפני עצמו, על היופי של הנשים, הרגש שהן שמות בתפילה.
גברים מתפללים, נשים מכניסות את הרגש. הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב את הרגש הזה, עד שכל האז ישיר משה לא שווה מול השירה של מרים. ותיקח מרים. מרים לא, הוא שר, אבל מרים לקחה תוף ביד. התחילה לרקוד, זה מראה שהשמחה שלה הייתה יותר גדולה. יש בן אדם שהוא מבסוט, יש בן אדם שהוא מבסוט ומזמזם. יש בן אדם שהוא לא מזמזם, הוא שר, הוא מבסוט. יש בן אדם עוד יותר מבסוט, הוא מוחא כפיים. יש בן אדם עוד יותר מבסוט, רוקד. יש בן אדם עוד יותר מבסוט, לוקח תופים ומתחיל לתופף. זה היה מרים, השיא של השמחה. ויסר משה את ישראל מים סוף. ויצאו אל מדבר שור, וילכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים. לא מצאו מים, אין מים. על המסלול, הרי הם לא הולכים לכיוון, כמו שאמרנו, לכיוון עזה, הם הולכים למדבר. הגיעו לאיזה מקום, מצאו מים, אבל זה היה מים מרים, מרירים. כן? ולא יכלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם, על כן קרא שמה מרה. ואילונו העם על משה למור, מה נשתה? שכחו מהשם. איפה השם יתברך? הוא הוציא אתכם ממצרים, נתן לכם. אתה לא מאמין שהוא יסדר אותך? יש מים בממיות, יש להם מים. לא גמרו עדיין את המים. מה נשתה? מה יהיה לנו לשתות? הם לא אומרים אין מים. מה נשתה? מחר, מחרתיים, מה זה? ויצעק אל השם, מתחיל, איפה חוזר, איפה מה שראיתם עד עכשיו? ויאמינו, אמרתם ויאמינו. לא. ויצעק אל השם ויורהו השם עץ. טוב, הוא ממתיק את המים. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אומר לבני ישראל, אני מבין אתכם, אתם טירונים, תבינו, אתם בידיים טובות. אני פה איתכם, מהיום אתם עליי. אני מנסה אתכם, אם שמוע תשמע בכל אדוני אלוהיך, והישר בעיניו תעשה, ושמרת את כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים. הרי עם ישראל, מה הם אומרים לעצמם? אלוהים, יצאנו ממצרים, אנחנו מבינים שיש פה בעיה במדבר הזה. לא עשינו ביטוח, בהראל ביטוח. אנחנו במדבר, יש עקרבים, יש נחשים, מי יבטח אותנו פה? אבל למה כזה ברוך הוא, כל המחלה ששמתי במצרים, רק במצרים יש רופאים. פה לא צריך, הרי לא היה להם רופאים. הם היו עבדים מסכנים, אין רופאים, אין כלום. אני השם רופאיך. אל תדאג. מה זה אני השם רופאיך? אספר לכם סיפור נפלא על הבעל שם טוב. הבעל שם טוב, הקדוש, היה גר במז'יבוז, מקום כל כך קר, חורף. והתלמידים יצאו לחטוב עצים ביער, לחמם את בית הכנסת, וגם לקחת לבית העץ, זה לחמם את התנורים. אחד מהתלמידים קורט, לוקח גרזן, קורט את העץ לאט לאט. אוי ואבוי, העץ נפל לו, הגזע האדיר הזה, נפל עליו, מחץ אותו. מתחת לעץ, הוא מונח שם על הרגליים שלו. התלמידים פורצים בזעקות שבר, רצים לעיירה, מגיעים יהודים עם חבלים, כדי לנסות להזיז, זה גזע אדיר שנפל עליו. מזיזים את הגזע, אבל שם ישמור, הרגליים שלו נמחצו לחלוטין מתחת לגזע. מוליכים אותו על הלונקה הביתה, כולו זב דם, רגליים מרוסקות, מביאים רופא. הרופא אומר, אז לא היה איך לרפות, לפני 200 שנה. אומר, לדאבוננו נצטרך לכרות את הרגל, שהנמק לא יעלה, ושזה לא יזיק. התלמידים באים בבכי לבעל שם טוב, רבנו, תלמיד שלך אהוב, תביאו אותו לכאן. הרופא ממתין בבית, והתלמידים מגיעים, לוקחים אותו, אשתו אומרת, לא, הרופא, הוא ימות אם לא. תביאו אותו לבית של הבעל שם טוב. באים, מניחים אותו על הארץ, על האלונקה. והבעל שם טוב אומר לו, תגיד לי, אתה מאמין בשם יתברך? בטח שאני מאמין רבי. אני מתפלל, לומד תורה. צועק לו הבעל שם טוב, אתה מאמין? כן רבי, אני מאמין. אם אתה מאמין, קום! הוא בוכה, כל כך כואב לו רבי, איך אני אקום? לא יכול לקום, כואב לי, לא יכול לזוז. ואז הבעל שם טוב לוקח סידור,
אומר, אחרי ברכת מגן אברהם בסידור, מחלקל חיים בחסד, חיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים. ואז הבעל שם טוב פונה אליו, צועק לו, הקדוש ברוך הוא מחלקל חיים בחסד, הוא מחיים מתים, הוא סומך נופלים, הוא רופא חולים, אתה מאמין? ואז הוא בוחר, רבי, אני מאמין. אז קום! הוא מסכן, מנסה לקום, בום! נופל, קיבל גם מכה בגב. הוא מתחיל לבכות, רבי, אין לי כוח לזה. אני מאמין, אבל אין לי כוח. והבעל שם טוב, פנים שלו נהיות אדומות, כמו לפיד אש בוער, צועק, עוד פעם, מחלקל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, אתה מאמין? והוא צועק ומסתובב מסביבו, מסתובב. 10 פעמים כל פעם, עד שהבעל שם טוב, צועק, גרונו ניחר, אתה מאמין? ואז הוא פתאום צועק, כן רבי, אני מאמין, אז תקום! ואז הוא קם, אומר לבעל שם טוב, תקפוץ על הרגליים, קופץ. עכשיו תרים את המכנסיים, רגל בריאה כאילו לא קרה כלום. זה אמונה. אבל פה, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה מאמין, אני השם רופאיך, אני מרפא אותך. טוב, ממשיכים. ויבואו אלימה. אחרי זה היה להם איזו הפוגה, הגיעו לאלימה, מה יש באלימה? תמרים, 12 מעיינות מים. אחרי כמה ימים, הקדוש ברוך הוא מוליך אותם משם, ויבואו כל עדת בני ישראל אל מדבר סין. סין זה ליד סיני, סיני זה סין, כן? זה לא מדינת סין, זה מדבר סין, כן? עכשיו, בין אלים ובין סיני, זה קרוב, זה בין אלים ובין הר סיני. ב-15 יום לחודש השני לצאתם מארץ מצרים, זאת אומרת, ב-15 באייר. הווה אומר, 21 יום לפני מתן תורה. כן? התורה ניתנה בשישי בסיוון, וילונו, עכשיו תשמעו את הפסוקים האלה. כל העדת בני ישראל על משה ועל אהרון במדבר. פה כשהפסוק אומר כל העדת בני ישראל, הווה אומר גם שבט לוי, גם הצדיקים, כולם אומרים למשה, די, הגזמת עם ההרפתקה שלך. והיום הוא עליהם בני ישראל, תשמעו איזה מילים קשות. מי ייתן מותנו ביד אדוני בארץ מצרים? הם כבר לא אומרים, הם פוחדים לריב עם משה, כי משה אומר, הנה, עשיתי לכם ניסים בשם השם, הבאתי לכם מים, קראתי את הים, ראיתם? הלוואי שאלוקים היה הורג אותנו במצרים, מה הוא הביא אותנו לפה? מה היה לנו במצרים? בשבטנו על סיר הבשר, באוכלנו לחם לסובע, אכלנו פיתות במצרים, היה לנו פול חומוס, הוצאתם אותנו למדבר הזה, להמית את כל הקהל הזה ברעב? עכשיו רעב, לפני כן היה צמח, עכשיו רעב. ויאמר השם אל משה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, יורד המן. מגיע המן, הוא מסביר להם, אני רוצה לדעת, האם תלכו בתורתנו? כי משה אומר לקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה, מסכנים היהודים? אין להם לחם, לכן הם משתוללים. משה הוא מתווך. אתה שומע בני? משה הוא המתווך. הקליינט לא רוצה לקנות, והמוכר לא רוצה למכור. אז הוא מתווך. אומר ריבונו של עולם, תדון אותם לכף זכות, מסכנים. יצאו ממצרים, אין להם לחם לאכול. אמר להם, הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה, אני אביא להם לחם. אתה חושב שזה ייגמר בזה? בוא נראה. נותן להם לחם, אומר להם, איש לפי אוכלו. לפי... יש לך בבית 7 ילדים, ירד לך כל יום 7 מנות. המן הזה היה מופלא. נגיד, אחד מהילדים הלך לישון אצל סבתא שלו. בבוקר, סבתא פותחת את הדלת, המנה שלו נמצאת שם. לא צריך מחשב, לא צריך אפליקציות, לא צריך שום דבר. זה עובר מפה לפה. גם בטעמים. גם בטעמים. מה שאתה רוצה. אבל זה היה דומה לטופו, כן? זה היה כמו טופו לבן. בטעם שווארמה, בטעם, אז בסוף עם ישראל נגעלו מזה. אמרו, נמאס לנו לאכול. נראה דרך איפה, נסביר.
עכשיו, ירד המן, הלכו, צברו, צברו, כולם, מילאו מחסנים. כל אחד הולך גונב מהשכן שלו. עכשיו הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהשכן יחסר, מוריד עוד, לוקח גם את זה. מה קרה למחרת? הכל תולעים. ביום שישי, ירד פי שניים. בזכות זה אנחנו עושים לחם משנה בשבת, לרמוז לנס הזה, בכל השלוש סעודות בשבת, לוקחים שני לחמים כדי לרמוז על הנס הנפלא הזה, ולכן גם כן אנחנו מכסים, שתדעו לפי ההלכה, לא מספיק לשים את החלות על השולחן ולחסות. צריך שיהיה גם מגש מלמטה. למה? זכר למן, שהייתה שכבת טל מלמטה, שהיא נקי, סטרילי, המן יורד, ועליו עוד טל מלמעלה שישאר טרי. אז אנחנו מכסים את הלחמים מלמעלה ומלמטה. ביום שבת, אומר להם משה, אל תצאו, אסור לטלטל בשבת, אסור, הם במראה. יוצאים! אומר הקדוש ברוך הוא, משה, אתה רואה? כשיש יצר הרע, יש יצר הרע, גם אם יהיה אוכל. יש כאלה שאומרים, אם ריבונו של עולם יביא לי כסף, אני אלמד תורה, אני אהיה צדיק. כשיהיה לו פי שתיים, אתה חושב, הוא יתעסק בביזנס שלו. זה ככה. בן אדם שרוצה ללמוד תורה, לא משנה מה יהיה. ללמד תורה עכשיו. אל תאמר לה כשיפנה ישנה. קשקוש. עצת היצר. אם יהיה לי שכל כמו איינשטיין, אני אלמד כל היום תורה. אם אני אהיה בריא, כמו גוליבר, אז אני אהיה זה. אם אני אהיה... תלמד איך שאתה... בין עני, בין עשיר, בין בריא, בין חולה, תלמד תורה ותעבוד את השם, ואל תחכה ואל תתרץ ותספר סיפורים. היצר הרע הכי גדול, היצר הרע הזה קוראים לו מחר. בדרום אמריקה יש לו שם הכי יפה, על המניאנה. כשהם לא רוצים לעשות משהו, על המניאנה, מחר. זה כמו שבישראל פעם היה ביטוי כזה, אתה פונה למישהו שיעשה לך משהו, אומר לך, תזכיר לי, אתה יודע, לא שבוע הבא, לא שבוע אחריו, אחריו תזכיר לי. עזוב אותי. זה משפט הכי טוב להגיד לך, תרד ממני. טוב, גמרו עם המן, סיפורים שלמים, ויראו בני ישראל, מן, נגמר המן, עכשיו בואו נשמעו, תשמעו, אחרי המן. גמרנו כל המן, עוד פעם, ויסרו כל עד בני ישראל ממדבר סין, למסעיהם על פי השם, ויחנו ברפידים, ואין מים לשתות. העם וירב העם עם משה, ויאמרו, תנו לנו מים ונשתה. מה עונה להם משה? מה אתם ריבונים עדי? למה אתם מאשימים אותי? למה אתם נשאו את השם? תפסיקו. אתם לא מבינים שהשם לוקח את כל הצרכים שלכם? הם מגיעים למקום, רק רואים שאין מים, שהם לא מסודרים, ישר הפגנות. ויצמא שם העם למים, וילן העם למשה, ויאמר, למה זה העליתנו ממצרים? תחרטים על זה שיצאו ממצרים. בהתחלה הם אמרו, למה הקדוש ברוך הוא לא הרג אותנו במצרים? השם, עכשיו כבר לא אכפת להם. להמית אותי ואת בניי ואת מקניי בצמא? ויצעק, תשמעו מה שאומר משה, משה לא שיקר, משה אמת ותורתו אמת. ויצעק משה אל אדוני לאמור, מה אעשה לעם הזה? עוד מעט וסקלוני. אתם מבינים? רוצים לסקול את משה. ואז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך ותקה בסלע, הוא הקה. זה אז הוא אמר לו תקה, פעם שני אמר לו תדבר. פה הוא אמר לו לך תקה בסלע. פה במקום הזה משה היקה בסלע. ואז מים ויש כתה עדה. אחרי שגמרו, שעצו מים, פתאום כולם נהיו מאמינים בשם. משה אומר להם, מה דעתכם? איך אני אקרא למקום הזה? אומרים, תקרא למקום הזה, נס בפלא. אמר להם משה, לא, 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 לא. אני אקרא למקום הזה מסע ומריבה, שרבתם עם השם יתברך, שניסיתם אותו. זה לפני מתן תורה. זה כמה זמן זה? זה שבוע וחצי לפני מתן תורה. מיד, ויבוא עמלק, וילחם עם ישראל ברפידים. מלחם את עמלק. רפו ידיהם בתורה, רפו ידיהם מהאמונה. ובואו נסביר עכשיו, ואני רוצה לעמוד על החוט המקשר, שזו הנקודה שצריכים לקחת אותה. מי זה עמלק? עמלק, מבחינה היסטורית, מי זה? זה נכדו של עשיו. עשיו, יש לו בן שקוראים לו אליפז, לאליפז יש בן שקוראים לו עמלק.
איפה המלא גר? אתם יודעים איפה המלא גר? המלאק גר, לפי דברי התרגום, בארמניה. ארמנים. אתם חושבים שארמנים כאלה אוהבי ישראל? אתם יודעים שבמלחמת העולם השנייה, כשהיו מגיעים בשורות האיוב מגרמניה, מפולין, שיהודים נשרפים באושוויץ, ברוב הארמני בירושלים היו עושים חגיגות הארמנים. אתם ידעתם את זה? בירושלים הייתה קהילה גדולה יהודית בירושלים, אחרי פרעות תרפ"ט, שזה 19 שנה לפני קום המדינה, כן? דרך הרוב הארמני. הארמנים, לפי הגרסה הזאת, הם מגזע עמלק. תבינו, עמלק מגיע מארמניה, שזה בטורקיה שם למעלה, עובר חלק בטורקיה, יורד את סוריה, לבנון, ישראל, סיני, להילחם עם ישראל. מה עשו לך? אתה לא היית מאוים על ידיהם, ארץ כנען, אתה לא גר בה, השתגעת. המלאק בא ועשה המון רע לעם ישראל. כשיצאו ישראל ממצרים, מה אנחנו אומרים בעז ישר משה? אז נבהלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזם ורעד, נמוגו כל יושבי כנען. בא המלאק ואומר, כל העולם פוחד מהיהודים? יש להם יראת כבוד? אני אלך ואני אטפל בהם. למה הדבר דומה? אומר המדרש, פעם היה חמם, היו הולכים לחמם כולם. לא היה מקלחות בבתים, היו הולכים לחמם בית מרחץ ציבורי. בבית המרחץ הציבורי, הבלנים מכינים בריכות של מים. עכשיו, הם לא רוצים שיכנסו להם לכל הבריכות. מה הם עושים שבן אדם לא ייכנס לבריכה? מחממים את המים, טמפרטורה גבוהה מאוד, 70, 80, שבן אדם לא יוכל להיכנס. עכשיו כל אחד מגיע, מכניס את הרגל שלו, יוצא החוצה. מה הוא עושה? זה אחד טיפש, אחד מגיע, אומר להם לכולם, בקטנה אפשר להיכנס, זה לא חם. אמרו לו, מה זה לא חם? אי אפשר להכניס את הרגל, כולם מנסים, אם לא, הוא מה עושה? הוא רוצה להראות שהוא גבר, יורד לתוך המים, פאק, נכנס. יצא משם, הולך לבית חולים. אבל מה הוא יצטרך לעשות? לשבור בדמיון של האנשים את הסטיגמה הזאת של החום. זה המלאק עשה. המלאק אמר, לא אכפת לי למות. אבל אני אוריד את זה. הרי הוא נכד של עשיו, יש לו את הכבוד, הוא בא להילחם על הכבוד של סבא שלו. העולם יפחד מהבנים של יעקב, אני לא אוותר, לא אתן להם. עם ישראל הוא בא להפיץ את האמונה בעולם. אם היו כולם פוחדים עדיין מעם ישראל, כולם היו מקבלים את אלוהותו יתברך בעולם. כל העמים בסביבה היו אומרים, השם הוא אלוהים, תראה איזה ניסים הוא עשה. מי אנחנו שנריב עם הקדוש ברוך הוא? בא המלאק הזה ואמר, מה פתאום, אני אלחם בהם, אני ארוג יהודים, תראו. מה הוא עשה? אתם יודעים מה שהוא עשה? הוא הלך ליד המרפאות. היו עושים ברית מילה. הרבה לא מעלו עד שיצאו ממצרים. לוקח את אלה שהיו נמולים, ופוגע בהם, ואומר, הנה תראו, יש להם רק מצווה אחת. שהם עשו את המצווה, בשעה שעשו את המצווה, הרגנו אותם. בואו נראה אם אלוקים יכול להציל אותנו, אותם מידינו. המלאק הוא ראש הטומאה. משה מבין שזו טומאה גדולה מאוד. מה הוא עושה? קורא לי יהושע בן נון. יהושע בן נון הוא נכד של מי? של אפרים. אפרים מי זה? הבן של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק מי זה? זה שעמד, היחיד שעמד מול עשיו, ולא השתחווה לו. פרשת וישלח, יעקב השתחווה. כל השבטים השתחוו לעשיו. היחיד שלא השתחווה, זה יוסף הצדיק. אומר הנביא עובדיה, והיה בית יעקב לאש, ובית יוסף לאהבה, ובית עשיו לקש. ויצא יוסף וישרוף את בית עשיו. אין עשיו נופל, אלא ביד זרה של רחל אמנו. מה עושה משה? קורא ליהושע בן נון, צא, ילחם לנו בעמלק מחר. יהושע יוצא לקרב, אבל משה מבין,
קרב קשה, זה קרב של אמונה. עומד משה על ראש הגבעה, מרים את הידיים שלו ככה. והיה בעת שירים את ידו וגבר ישראל. יוריד את ידיו, גבר המלאק. אומרת הגמרא, תגיד לי, ידיו של משה, מה הם עושים במלחמה? יש שם טילים, פצצות, מה יש שם? זה לא כמו טראמפ שיש לו מזוודה עם טילים, שהוא לוחץ, הוא אומר שיש לו כפתור גדול, הוא אמר שיש לו. אז מה זה? אומרת הגמרא, אלא משה מרים את ידיו לשמיים, וישראל מסתכלים לכיוון השמיים. בזמן שישראל נושאים את ליבם לאביהם שבשמיים, נוצחים במלחמה. כשלא נושאים את ליבם לאביהם שבשמיים, מפסידים. בסוף גם הצדיק, צדיק הדור, קשה לו. קשה לו לשאת את הקושיות של עם ישראל, את הספקות באמונה. וידי משה כבדים, כבדים. מגיעים שתי צדיקים גדולים, גיסים של משה, אח וגיס של משה רבנו. חור, זה בעלה של מרים הנביאה, שאותו יארגו עם ישראל בחטא העגל. כן? יארגו אותו כמה ימים אחר כך. הוא אוחז ביד אחת של משה מצד אחד. אהרון בצד שני, תופסים לו את הידיים. והיו ידיו אמונה עד בוא השמש. מה זה המילה? הביטוי, והיו ידיו אמונה. אז פה רואים שאמונה זה חוזקה. האמונה היא המחזיקה את האדם. אומר רש"י, תפילה, משה בוכה, מתחנן להשם יתברך על עם ישראל. כל עם ישראל נלחמים ורואים את החיילים, רואים את משה בוכה וצועק להשם, וזה נותן להם את הכוח. מה זה עד בוא השמש? אומר רבי נחמן מברסלב, בליקוטי מוהר"ן, בתורת צדיק א', אנחנו מתרגמים בעברית עד בוא השמש, עד השקיעה, כי באה השמש, השמש שוקעת. כשהיא זורחת, היא יוצאת, יוצא השמש, וכשהוא שוקע, ביאת השמש זה השקיעה. אומר רבי נחמן, לא, ביאת השמש זה הזריחה. ואז הוא אומר ככה, להאמין בקדוש ברוך הוא, כשיום זה קל. מה זה היום? השומר, תקחו שומר, שהוא צריך לשמור באזור תעשייה בודד, או באיזה בוטקה, באיזה שער, בלילה, מה הפנטזיה שלו הכי גדולה של השומר, אתם יודעים? מתי כבר יבוא הבוקר? זה מה שאנחנו אומרים בתהילים. נפשי לאדוני, משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. כמו שהשומר מחכה לבוקר, כבר גמור משמרת, ללכת הביתה. ככה נפשי מתשתוקקת לשם. ולמה הבוקר? בלילה, בן אדם הולך ברחוב, 2:00 AM, לבד, כבר הפנסים של הרחוב קבועים, פתאום, הוא שומע כמה עלים נופלים מאחריו, ככה, יבשה של העלים. הוא די שהגיעו לי פה לרעננה. הוא מתחיל ללכת מהר. הוא רואה איזה חתול, הוא שומע מי ההוא, הוא בטוח שהוא שומע שהגה של אריה. אבל ביום זה כלום. מה ההבדל בין היום לבין הלילה? בדמיון. דוד המלך אומר, להגיד בבוקר חסדך. ואמונתך בלילות. קל בבוקר לספר על החסדים של השם. בוקר נקרא בעברית בוקר מלשון ביקורת. אתה מצליח להבחין בכל. קל למצוא את הדברים. קל לראות את האמונה. קל להבין. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? ואמונתך בלילות. בלילה זה יום. זמן הדומה ללילה. כל כך קשה. אני לא רואה כלום. שם אני צריך את האמונה. במקום שנגמר השכל, שם מתחילה האמונה. שם. זה האמונה, זה החוט המקשר בכל הפרטה. זה הסיפור בדיוק. כי בא השמש, עד בוא השמש. משה מתפלל, ריבונו של עולם, תן לנו להאמין בך. אם אתה מאמין בשם, בסוף אתה תראה ואתה תבין למה השם עשה. צריך להתחזק באמונה. הסיפור של עם ישראל, כל הפרשה הזאת, זה הסיפור שלנו. זה הסיפור של החיים. כל כולנו עברנו תמיד. לכל אחד מאיתנו אני בטוח ב-100% שהיה לו נס גדול בחיים שלו. וכשהיה לו את הנס, הוא אמר, אני מהיום יהיה עבד של השם, אם השם יציל אותי, אני... זהו זה, אם זה ישתנה, אם הקדוש ברוך הוא יפתור לי את הבעיה בזוגיות, יפתור לי את הסמרטנסה, יפתור לי את הבריאות, יפתור... אני מהיום יהיה עבד של השם. כמו שמספרים, היה אחד שפעם אחת טיפס על מגדלי התאומים. הגיע למעלה,
פתאום נפל מעד. והוא באוויר, צועק, ריבונו של עולם, אם אתה מציל אותי מהיום שבת, תפילה, תפילין, לימוד תורה. והוא צועק וצועק, והוא מגיע למטה. היה לו נס, הגיע למטה, היה קבעית של מחבש, יצאו כל הקבעים, מהר תפסו רשת ברזל, מתחו אותה, והוא נפל בתוך הרשת. קם ככה, עומד על הרצפה, מסתכל לשמיים, אומר, איזה שטויות אני אומר כשאני באוויר. כן. זה נראה כמה זה נראה לכם מצחיק. כן, זה מצחיק. אבל הרבה אומרים ככה, גם אם הם לא אומרים, בתת מודע הם עושים את זה. הם אומרים עכשיו, כולנו חווינו ניסים, אני אומר לכם, כולנו חווינו ניסים. כולנו חווינו רגעים. כולנו חווינו רגעים שהרגשנו את השם יתברך תופס אותנו. מרים אותנו, חבק אותנו. אבל לאט לאט זה מתמסמס. וזה החיים של הבן אדם. היה יציאת מצרים, היה קריאת ים סוף, היה עשרת המכות, היה יציאת מצרים, האמינו. הגיע בעיה, לא האמינו. היה קריאת ים סוף, אוקיי, האמינו. הגיע אחר כך סיפור של מים, לא האמינו. שאלו אותם שאלה, האמינו. מן, לא האמינו. האמינו. בסוף הגיע המלאק, למה השם הוציא אותנו ממצרים אם הוא שלח לנו את המלאק? אבל הכל כדי לנסותך. זה החיים, זה בדיוק החיים שלנו, של כל אדם ואדם. זה תחזק באמונה. לחזק, שהאמונה צריכה להיות החיים שלנו. ללכת אמונה, לחיות אמונה. דבק בקדוש ברוך הוא. זה התכלית, כולנו. אם נחפש שאלות על השם יתברך, לא נגמור אם נחפש. אבל מה התכלית? התכלית היא, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך? אתה יודע שאתה בן של מלך, אתה יודע שזה ניסיונות כל החיים. אנחנו פה עם יותר ועם פחות, אבל בסופו של דבר חייו של האדם זה נצח. זה לא נגמר פה. זה ממשיך בעולם הבא, בעולם הנצח. ופה זה תהליך. מה לך מתבלבל? זה תקופה. יש יותר ניסיונות, יש פחות. כל אחד לפי, יש אדם שיש לו ניסיונות כל יום אבל קטנים, יש אדם אחד שיש לו, אין לו הרבה ניסיונות בחיים, אבל כשזה מגיע, זה מגיע אוהו, כמה קשה הניסיון. כל אחד, לפי מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו. התכלית של הכל, לא לאבד את האמונה. לא לאבד אותה. לאחוז חזק, חזק, חזק. וכשאנחנו מרגישים חלשים, לדבר אמונה, לדבר עם השם יתברך. קשה לדבר עם השם יתברך. אתה בוא תגיד לבן אדם, דבר עם השם. לא בסידור, תמצא מילים. דבר איתו, תכתוב לו מכתב. זה יכתוב. שלוש מילים, I love you, השם. ובזה נגמר הסיפור. תתחיל לדבר איתו. קשה לי. דקה, שתיים, אני לא מסוגל יותר. תן לי לקרוא את התפילה, יותר קל לי לקרוא טקסט מוכן. תתחיל לדבר עם השם. ודבר איתו. דבר איתו. תגיד לו מה קרה לך. השם, מה אני אגיד לך? היום לא היה טוב. תספר לו מה לא היה טוב. תתחיל לדבר. תתחיל לשמוע את השם מדבר איתך. כשאתה מדבר, אתה מדבר אל השם ואתה שומע את עצמך. אתה מספר, ובעצם לא, זה לא היה כזה, למה אני מדבר שטויות? זה לא היה כזה גרוע. היה פה ושם. וזה בעצם התשובה שהשם עונה לך. אתה ממשיך עם הדיאלוג. אתה ממשיך. ואז הקדוש ברוך הוא הופך להיות החבר הכי טוב שלך. אתה מדבר איתו. הוא שומע אותך. הוא נמצא לידך. אבל אנחנו בורחים מזה. בורחים מזה כי קל לנו לברוח לשאלות. אנחנו לא רוצים להתאמץ. לא רוצים לבחון את עצמנו כמה אנחנו מאמינים. זה נקודת הקושי. והקדוש ברוך הוא שם את כל זה לפני התורה. כל זה לפני מתן תורה קורה. כל הסיפורים הנפלאים האלה קרו מיציאת מצרים, עוד לפני מתן תורה. כן? כדי לבחון אותך. תורה בלי אמונה זה לא שווה כלום. יש אנשים שמקיימים את כל התורה כולה. אבל הם לא מאמינים. מה זה לא מאמינים? הם מתנהגים כאילו אין אמונה. אני לא אומר שהם לא מאמינים. תשאל אותם, יגידו לך, ודאי מה, אני אעשה את התורה, אני מקיים את המצוות, אם אני לא מאמין. למה אנחנו קוראים מאמין? הוא מאמין גדול. למה הוא מאמין? כי אני רואה אותו עם כיפה על הראש. זה נקרא שהוא מאמין? אני יכול להראות לך הרבה, יש צדיקים גדולים, תדעו לכם, צדיקים גדולים, שכשאתה הולך אליהם, והוא אומר לך, תיתן לי ברכה. אתה אומר לו, איזה ברכה הרב רוצה? שאני אשאר מאמין בשם יתברך.
שאני לא אתבלבל באמונה שלי. שהאמונה שלי תהיה איתנה וחזקה כסלע. זה כל התפילה. חבקוק בא ועמידם על אחת, התכלית, היסוד של כל החיים של היהודי. אמונה, וכמה שמדבר על אמונה, צריך לדבר עוד על אמונה. אמונה, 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 אמונה. להתפלל שהשם יתבטל לנו אמונה, שנתבטל לצדיקים, שיהיה לנו אמונה פשוטה והשם יתברך. רק זה. זה הניסיון של הדור הזה. מדברים, מדברים, אבל בתכלס לא חיים אמונה. תראו כמה ביטוחי חיים בן אדם עושה לעצמו. כמה ביטוחים, ביטוח כזה וביטוח כזה. התקשר אליי פעם סוכן ביטוח, ניסה למכור לי ביטוח, מה יקרה אם בן אדם חס ושלום מקבל נכות, אומר שהביטוח לאומי נותן רק 5 שנים. מה יקרה אחר כך? כבר החליטו שיהיה נכה, ומה יעשה אחרי 5 שנים? מה זה? איפה האמונה? איפה האמונה? איפה האמונה שהכל יסתדר, שהכל יהיה לטובה, שמה מישהו יפגע בך? דוד המלך, מקללים אותו. יואב בן צרויה אומר לו, אדוני המלך, תן לי להעניש אותו, אני אח לו. השם אמר לו כלל, זה תזכורת מהשם יתברך שאני צריך לחזור בתשובה. סיפר לי אתמול מישהו, פרופסור, שהוא בבית חולים מעייני הישועה. הוא סיפר לי שהרב חיים קניבסקי היה מאושפז בבית החולים. אז הוא נכנס לעשות לו בדיקת בוקר שגרתית, והוא מסתכל על הרב, הוא רואה, הוא לא שם לב, הוא כל הזמן לומד, כל הזמן בספרים. יש לו שולחן בבית חולים, עם ספרים, הוא רק לומד כל הזמן. אז הרב אומר לו, שואל אותו, תגיד לי דוקטור, פרופסור, מתי אני יכול לחזור הביתה? אז הוא אומר לו, אתה צריך להישאר פה עוד, כדי להבריא. הוא אומר, אבל כמה, אני כבר רוצה לחזור, תזרזו. הוא אומר, תגיד לי, כבוד הרב, למה אתה רוצה לחזור הביתה? בבית שלך לא מסודר כמו כאן, יש לך פה מנוחה. הוא אומר, אני רוצה ללמוד תורה. אז הוא אומר לו, אבל מה אתה עושה פה עד עכשיו? אתה לא לומד? אני רואה את כל הזמן רק בספרים. תשמעו מה שהוא אמר לו. אמר לו, אני צריך להגיע הביתה, כי אני צריך יישוב הדעת, אני צריך לחזור בתשובה. ופה קשה לי. אז הוא התחיל לבכות, אמר לו, רבי, אתה צריך לחזור בתשובה? אתה? אוקיי, אני צריך לחזור בתשובה. זה צדיקים. הכל השם יתברך. רק אמונה, רק חיזוק. זה הדבר היחיד שיש לנו בדור שלנו. זה הדבר היחיד שיש לנו. אמונה. השטן מבלבל אותנו עם כל מיני קושיות. אבל הוא לא מגיע איתך. ראיתם איך הוא פושט צורה ולובש צורה. פעם אחת אתם אומרים, מי אמר שיש השם? פעם שנייה, יש השם, אבל היה עדיף שיהרוג אותנו במצרים. תרומת. פעם שלישית, משה, אתה רוצה להעמיד אותנו, פעם רביעית, עמלק, כל פעם בסיפור אחר. הצד השווה שבהם, שזה לבלבל את האדם מהאמונה בשם יתברך. צריכים להיות חזקים. חזקים ומתחזקים. ולחזק אחד את השני, ולדבר אמונה, וללמוד אמונה. ולעסוק בזה, צריך להיות העיסוק של האדם. הרמב״ם פתח את ספרו באמונה, ביסודות האמונה. זה התכלית של הכל. אתם צריכים ללמוד אמונה. לקרוא. החפץ חיים היה אומר לחזק את האמונה, לקרוא כל יום בספר בראשית את בריאת העולם, לחזק את האמונה בשם, לקרוא חלקים בתנך, לקרוא תהילים, להשתפך על השם, לדבר איתו, להרבות. כשאתה מבין שאתה מתחיל לחלש, אתה מרגיש שיש איזה יגון שאופף אותך, שאתה מרגיש עכשיו אתה לא בתקופה טובה, אתה עובר דברים בחיים, להרבות באמונה, להתפלל, לבכות, לנסות להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה התכלית. ואז אדם יוצא הרבה יותר מחוזק. הוא מרגיש קרוב לשם יתברך. כשאנחנו קרובים לאבא שבשמיים, אז הכל יותר קל לסבול. שהשם יזכה אותנו, שנתחזק, שזה התכלית של הכל, נתחזק באמונה. ואז נזכה לחוש את השם יתברך. כמו שצריך, לדעת שיש השם, כמו שאמר רבי מקוצק. אמר, כשבן אדם הוא מתגבר באמונה, הוא כבר לא צריך להאמין בשם, הוא יודע שיש השם. וידעת היום, והשבות על ירחה, כי השם הוא אלוהים. שנזכה לדעת את הקדוש ברוך הוא, אמן ואמן.